כמה חודשים שאנחנו, כבר חודשיים ומשהו, שאנחנו, מה שעשו, אני מתחילה ממה שעשו, אמרו לנו שאנחנו לא יכולים להיפגש, אף אחד מהמשפחה. אנחנו לא יכולים להתראות אחד עם השני. כל אחד לקחו אותו לאיזשהו מקום, ואמרו לנו שאסור לנו להיפגש. אתם יודעים למה אסור לנו להיפגש? מישהו פעם חשב למה? אסור לנו להיפגש מסיבה אחת, כי הם יודעים שאם אנחנו נפגשים, זה מה שאנחנו רוצים. ומה שהם לא רוצים, זה שאנחנו נהיה ביחד. זה הדבר הכי נורא שהיה עד היום, שאני ראיתי בעיניים שלי פעם ראשונה בחיים, שאני יושבת בחדר חקירות, בלפחות איזה 8 חקירות, ובכל חקירה וחקירה, כל חקירה וחקירה יושבים ויותר ויותר מאיימים עליי, ומסבירים לי מאוד ברור, שאם אני לא אגיד דברים על דניאל, דברים רעים שאפילו אי אפשר לתאר שמישהו ירצה שיגידו את זה אפילו על גוי לא היה אפשר להמציא דבר כזה. אם אני לא אגיד עליו שהוא עשה לי ככה וככה דברים שלא נבראו בעולם, אז יהיה לי ויש להם, וזה מה שהאיום שלהם, ייקחו לי את הילד, כי יש לי כתב אישום נגדי שאני התעללתי בילד שלי, ואני לוקחת סמים, פשוט אבל זה צריך להיות ברור לי שאם אני לא אומרת על דניאל את הדברים הבאים שהם אומרים לי, מה שהם רוצים, אומרים דברים שאפילו גוי, אני לא מאמינה שגוי יכול לעשות דבר כזה, אז אם אני לא אומרת את זה, זה מה שהולך להיות. עד עכשיו זה מצב כזה שאנחנו רק עכשיו, אני יודעת שאני אישית עכשיו מתעוררת ואני הולכת לעשות דבר מאוד מאוד גדול, כי אני כבר הבנתי שהרווחה לא הולכים לעזור לנו, ובית המשפט לא הולך לעזור לנו, והשוטרים בוודאי שלא הולכים לעזור, נשאר רק אנחנו והמלחמה שלנו. אני יודעת שאני מצידי, החיים שלי זה המשפחה שלי. החיים שלי זה בעלי, דניאל אמבש. החיים שלי זה אילנה אמבש. החיים שלי זה אסתר אמבש. החיים שלי זה אדרת אמבש. החיים שלי זה שמחה אמבש. החיים שלי זה שירן אמבש. החיים שלי זה הילדים שלנו. החיים שלי זה כל מה שקשור לצדיק. ובגלל שזה החיים שלי, זה דבר שגם אם הם ירצו או ינסו ממש להרוס את זה עם כל הכוח, ולא רק להרוס, הם משתמשים בכל האמצעים ועושים כזה, הכי כואב זה החילול השם והביזיון. איך אפשר את האפשרות הזאת לקחת, זה שוטר, זה בארץ ישראל, לקחת ולאיים על כל אחד ואחד. אני יודעת דברים שלא כולם יודעים, אנחנו יודעים בדיוק באיזה כלים הם השתמשו. אם השתמשו עם אנשים באלימות, ממש במכות, וכל אחד יש לנו דברים אישיים שאנחנו בזמן הנכון אנחנו נודיע אותם ונדבר בגדול, אבל לי זה סתם כואב שאני חושבת איך רואים אותנו ככה, זה כואב לי, אני פשוט בוכה לפעמים נזכרת סתם בדניאל, באהבה שלו, בלב שלו לכל אחד, כל אורח שבא אלינו, כל אחד יודע באמת שדניאל הוא ממש אוהב עם כל הלב, עם כל אחד, ופתאום אני קולטת את הסיטואציה מה, איך זה יכול להיות? איך אנשים לא, אפילו סתם, זה כואב לי מצד אנשים שלא באים ואומרים ותומכים בנו. למה? כל מי שיודע את האמת, הוא כן יכול לבוא ולחזק. איך זה יכול להיות שיש כזאת שתיקה? מה אכפת לי? כל אחד חי את המשפחה שלו, נכון? כל אחד עסוק כל הזמן, והכי קל לשבת לראות בטלוויזיה, ולראות חדשות, ולראות צלמים, ולראות בית המשפט העליון, בית המשפט המחוזי, להיבהל משמות כאלה. מה זה השמות האלה? זה שמות פשוט שאנשים ואני אומרת לכולם, אבל מי שכן יודע, ויודע קצת על הלב של המשפחה שלנו, על הרצון שלנו ועל הפעולות שאנחנו עושים, לא בגלל שאנחנו רוצים לעשות פעולות, כי נפל לנו דבר נפלא, שיש צדיק, שהוא הצדיק שהוא מרחם עלינו, זה סבא, זה רבנו, זה משה רבנו, ואנחנו חיים את זה באמת, והרבה אנשים יודעים את זה, זה לא רק אנחנו משפחה יחידה, אבל אנשים שכן יודעים עלינו בתור משפחה באמת שכן אוהבים אחד את השני ואוהבים סתם את האנשים, אוהבים את עם ישראל. אני חושבת אני מדברת אליכם כי במילא לנו זה לא משנה, האמת לנו אישית זה לא משנה, כי האמת בסוף תצא זה יהיה כל כך יפה, זה יצא ממש מיוחד, כי כולם יראו את האמת. אבל לבינתיים הזמן הזה שעד שמתברר האמת, עד שיצא האמת הזאת, אני רוצה שתדעו שהשוטרים, ואני בכוונה מדברת ממש פשוט לכל האנשים שרואים, ואפילו לרגע שאתה חושב וואי, יכול להיות שיש כאלה דברים, זה הכאב, זה באמת הכאב, כי כל השאר מה אכפת לי, מה השוטרים, מה השופטים, הם מקבלים בסך הכל כל מיני דברים, אבל אני יודעת, אני אומרת את זה לכל האנשים שמכירים
איתנו, שלא לרגע אפילו לא יחשבו דבר כזה. דניאל, אני מדברת בתור אישה, ואני מרשה לעצמי לדבר בתור כל הנשים של דניאל לגמרי. אני מבחינתי, אנחנו אישה אחת מבחינתי, זה אין הבדל, אנחנו אישה אחת, ואני מדברת בשם כולם, בשם כולם, כי אני יודעת מה כל אחת חושבת. אנחנו, דניאל, משלנו הוא הבעל הכי טוב בעולם. הוא נותן את הלב הכי טוב, את האהבה, את האכפתיות. וכל אלה שמדברים וחושבים לעצמם כל מיני דברים, הם יכולים לחשוב, אבל אנחנו הנשים שלו, ואנחנו חיים איתו, ואנחנו רוצים שדניאל יבוא לבית. קשה לנו. יש לי ילד ממנו, אלישע מרדכי בניהו נצח. הילד שלי נקרא, הוא מתגעגע לאבא שלו, הוא לא מפסיק להגיד להם שם ברווחה שהוא רוצה אותו, והם כל פעם שאנחנו באים לבית משפט, הם לא אומרים שהוא מתגעגע, הם לא אומרים את האמת, הם מתחילים לדבר שהוא צריך טיפול, כי הוא גדל בבית לא נורמטיבי, יש לו פיצול עם כל מיני אמהות. יש בעיה שהוא קורא לי אילנה אימא, אני ממש, לא רק אני חושבת שזה הישג גדול בשבילי שהוא יכול לקרוא לי אימא, ובשבילהם זה מבלבל את הילד, ובשביל זה אני לא רואה אותו בראש השנה, ובשביל להוכיח שלא רק בגלל זה אני לא רואה אותו בראש השנה, אז צריך להגיד שאני אימא שעשיתי לו כל מיני דברים, התעללויות נוראיות, ולא רק זה, להאשים את אבא שלו. אבא שלו זה, אם יש מישהו שדניאל אוהב בעולם, אני לא מתביישת להגיד את זה, את אלישע, את הבן שלו, מכמה סיבות. יש לו סיבה טובה, ומי שאוהב אותו במשפחה זה כולם, בגלל שדניאל רוצה לתמוך ולחזק אותו. אז מה שהם ברווחה רוצים להגיד, שהאבא שלו, דניאל אנבש, הוא מזניח את אלישע, ואיזה דברים שאני בטוחה שאף אחד לא מאמין לזה ממילא, אבל סתם לתת לכם קצת לכל מי שלשנייה יכול להתבלבל, כי אין מה להתבלבל, זה כל כך עצוב לי שאפשר לחשוד בבן אדם שאין כזה דבר בעולם, אהבה כזאת אין כזה דבר. וסתם רק להגיד כל עמית יכולה לדבר, הייתי אומרת רק אהבה, כי זה מה שיש. אני מרגישה אבסורד להתנצל, להגיד לאנשים, אתם יודעים ככה וככה, דניאל, אני לא חייבת לאף כלום, ודניאל נתן את הלב שלו לכל אחד שכן רצה וכן בא. אבל סתם מהכאב שלי שאנשים יכולים שנייה לחשוב, אנחנו, אף אחד, כמו דיברה, אף אחד מהאנשים לא דיברה, אנחנו כולנו אוהבות, מה שהם ניסו בכל הכוח שאנחנו, לקחת אותנו, כל אחד אישה ואישה, ולהגיד להשתמש בנו נגד דניאל, כי מה שהם רוצים זה שדניאל לא יחיה ככה בצורה כזאת, כי זה לא יודעת למה, וזה גם לא כל כך חשוב ומעניין למה, הם לא רוצים. ובשביל ליצור את הדעת קהל שכן, היה שם דברים לא נורמליים, ואז להראות לעולם שאין מציאות שאפשר לחיות 6 נשים בגבר אחד, והם מוכרחים להודות בזה, להגיד את זה, אז הם יוכיחו עם ראיות, עם כל מה אבל אין להם שום ראיות. אף אחד, חוץ מכל הכוח שהם ניסו להפעיל עלינו ולגרום לנו כמעט, הם אמרו לנו ככה בפירוש, אנחנו לוקחים לכם את הילדים, והם לקחו את הילדים. אלא אם כן, הם מחכים עד היום שאני אגיד להם שדניאל עשה לי דברים, ואם אני לא הולכת להגיד להם, עד היום אני לא יכולה לקבל את הילד שלי לחיות איתו כל הזמן. הם מחכים, אומרים לי ככה, טוב, עד שאת לא מדברת, אבל למה אני צריכה להגיד משהו רע על יהודי, לא רק שזה בעלי שהוא רק מביא לי טוב, למה אני צריכה להגיד דבר רע ולשקר בשביל מה המשחק הזה? ואני חזקה מאוד, כי אני בחיים, גם אם אני לא יודעת מה יקרה, כל יהודי, כל שכן שזה בעלי, שבחיים לא עשה לי דבר אחד רק טוב, אני אדבר עליו בשביל איזה איום זמני, כי ממילא האיום הזה הוא זמני, הילד הוא שייך לנו, אנחנו הבאנו אותו לצדיק, אנחנו רוצים שהילד הזה יהיה ילד נענך מפיץ, כי זה המטרה והרצון שלנו. אז אני לא, בשביל רגע שהם רוצים להרוויח את ההישג הזה, שנגיד, הנה, אי אפשר לחיות 6 נשים, אבל מה לעשות שאפשר? מה לעשות שאנחנו, הם בכל תוקף, יש לנו צו איסור, אסור לנו לראות אחת השנייה. מה, באמת? הם בורא עולם? כאילו, הם אלה, אני רוצה להגיד משהו, אולי זה יישמע כזה גס, בכוונה, אבל אני אגיד את זה, אפילו, אני לא חס ושלום מדברת על חילוני, דתי, זה לא בראש כזה בכלל, אבל אני סתם חושבת על זה כל הזמן בראש כזה. אותו אחד חוקר אותי שמדבר איתי בחקירה ושואל אותי שאלות אינטימיות ומאוד אישיות, שמעניין אותו באמת מה היה עם דניאל באופן האינטימי שלנו, וזה ממש מה שמעניין אותו, זה נטו מה שמעניין, והוא שואל אותי בחוקר, והוא שואל הרבה שאלות, ואחר כך אומר דברים שלא קשורים, ומשתמש בחקירה לעניינים לא קשורים, ומאיים עליי תוך כדי, שאם אני לא אומרת דברים על דניאל, טוב, יודעת מה טוב, יקחו לך את הילד, טוב. הוא ממשיך להגיד את זה, אבל אני שואל אותו אחד שאחר כך הוא זה שמגיש לבית משפט העליון, למחוזי, לעליון, אני לא בדיוק מבינה, זה בדיוק עובד. לכל אלה, הם הרי קוראים
פרוטוקול של איזה שוטר שמדבר איתי באמצע חקירה על דברים שלא קשורים, ומאיים עליי תוך כדי על עניינים יותר מדי, על ילד, הוא מאיים עליי שאם אני לא זה, לי יש, ומאיימים עליי כל הרווחה. את יודעת, עומד לך באוויר תיק שאת מתעללת מינית אפילו, אני בכוונה, אני לא מתביישת. הגיעו למצב שבשביל שאני אפליל את דניאל, הם רוצים להגיד שאני התעללתי מינית בילדים, ודברים שאפילו אני בטוחה כל אחד בן אדם נורמלי, והם מפחדים, הם אומרים לנו שזה תיק סודי, שלא ידברו, שאנחנו לא מפחדים שיגידו לנו על כל איזה אישום שאני מתעללת מינית. אכפתי שמישהו, הרי מי רואה אותי מי שהתעללתי? השם רואה אותי, אז מה זה משנה? אז אני מגיעה לנקודה שאותו שופט שיושב בחקירה ומדבר ככה דברים שלא קשורים, ואחר כך מאיים עליי, והוא מביא פה פרוטוקול לבית המשפט העליון, דברים שלא אני אמרתי, ולא רק שלא אמרתי, אני יכולה גם לספר מקרה ספציפי שאני רוצה לספר אותו, הוא ממש דוגמה חזקה להבין מה קורה, אבל אחר כך אני רוצה להבין, אותו אחד שהוא שם יושב לו בשבת, מעשן סיגריה, זה לא הנקודה זה לא מפריע לי שיעשה מה שהוא רוצה, זה גם לא ענייני, זה לא הנקודה. אנשים יהודים מסתכלים מהטלוויזיה, רואים דניאל אמבש, אוי ואבוי, ברסלב ואיזה זה ואיזה זה וננח, ואפילו לא יודעת מי מסתכל בננח, אני מקווה שכל הננחים קצת עם לב ומבינים שזה דבר פשוט, שזה באמת, אני לא רוצה לדבר על המלחמה, שזה ממש להילחם בעניין שנוכל להפיץ בחופשיות את האמת. על זה נדבר, אפשר לדבר, אבל עכשיו אני לא מדברת על זה, אני מדברת אותו אחד שאחר כך יושב לו בשבת ומעשן סיגריה וצוחק עם המזכירות שלהם, שכולם שם הולכות עם הכל בחוץ, ואתה רואה את מה שהולך בין השוטרים שם ולבין המזכירות, ואיך שהם כולם שם בתוך איזה כזה, אתה רואה את זה, אתה חי את זה, כי הם לא מתביישים אפילו לעשות את זה מולך, ומעשן בשבת ושם פס על מי שברא את כל העולם, הוא מותר לו להביא פרוטוקול עליי לבית המשפט העליון, ועל ידי זה להפיל את דניאל. אני לא יודעת איך אנשים יהודים דתיים שמאמינים, או לא דתיים, זה לא קשור לדעת, זה קשור לחשוב בהיגיון. אותו אחד מביא עליי תיק, ואותי, לוקחים אותי, אני אומרת לעולם, או לוקחים אותי נגד דניאל. אמרו דניאל עשה לי דברים, אני רוצה להבין איך אפשר במדינה שלנו להשתמש בבן אדם שאומר, ולא רק אומר, כמה מסבירים, הם לא מוכנים, זה לא מעניין אותם, הם רוצים שדניאל יישב. אז הם יכולים, אבל אני חושבת שמי שקצת פייר, הוא צריך להתקשר אלינו, לבוא. אני יודעת שהילדים שלנו הם נלחמים מאוד קשה. הם עובדים מבלי סוף, כל העורכי דינים שלהם, הם לוקחים בלי סוף כסף, במצב, הם לא יודעת מאיפה, הם רק מתחננים לכל בן אדם, המשפחות של כל אחד מאיתנו, כל אחד לא יודעת מה הוא יכול לעזור, אבל אני חושבת שמהאנשים שיותר יכולים לתמוך אפילו בכוח נפשי, אני חושבת שזו חובה נורמלית לפני ראש השנה לעזור ליהודי, לחבר. מצוות פדיון שבויים זה מצווה שכוללת לכל היהודים, וזה פדיון שבויים, ומי שיש לו רגע מחשבה, בטח, או חס ושלום המילה מגיע לו, בגלל כל מיני סיבות, בגלל אחד יכול לחשוב בגלל שהוא עשה דבר משוגע, מה הוא מרשה לעצמו. אני כבר שמעתי, היה לי שיחה עם איזה מישהי, והיא אמרה לי, מישהו אמר לי, אולי אתם חיים בחוכמות, אז אולי זה כאילו, זה כל זה בשביל לפוצץ את המשפחה. אני חושבת שהשם הוא בחיים לא, אין כזה דבר. אנחנו לא בחוכמות, אנחנו חיים כי אנחנו אוהבים אחד השני פשוט. אני אפילו לא רוצה לתרץ ולהסביר תירוצים ולהסביר שזה מותר, נגמר הזה של רבנו גרשום מזמן נגמר, שבסך הכל עם ישראל נבנו מארבע נשים, כל עם ישראל, שבט יהודה, כולם באו מארבע אימהות, שזה דבר מותר וזה דבר כשר וזה דבר בסדר. אני לא רוצה לתרץ ולהגיד, אני בכלל לא אומרת את זה. אני אומרת, חשוב להבין שכל אחד שקצת, אני מאמינה באמונה שלמה, עכשיו זה ראש השנה, כי כל אחד, דיברתי עם מישהו מהמשפחה שלי, אני רוצה לספר משהו אישי מאוד. אמרתי, אני צריכה כסף, אתם יכולים לעזור לי? אני ממש צריכה כסף, אני במצב, אין לי כסף, אני די סגורה, אני באיזשהו מקלט, אני צריכה עזרה. מה הם אומרים לי? יש לנו ראש השנה להכין. אתה יודע, אני רוצה, בכיתי ואמרתי לעצמי, הם לא מבינים שזה הראש השנה שלהם? עכשיו שהם מכינים את זה, לעזור ליהודי, אז אתה נחתם בראש השנה, כאילו איזה ראש השנה שתכין לך את התפוח בדבש, תאכל אותו ותרגיש טוב שדניאל יושב בכלא, ככה אפשר, אתם מאמינים שאנחנו ערבים, כי אתם יודעים מה ההבדל, לא רוצה להתנסות, אבל אני יודעת שבגלל שאנחנו חיים ככה בצורה מסוימת, אנחנו כנראה קלטנו שאנחנו באמת ערבים זה לזה. אז אנחנו נשמה אחת, שאני אומרת לעובדת סוציאלית שלי במקלט, שאנחנו אחד, אני ואילנה אנחנו אחד. אז היא אומרת לי, מה, אבל